שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן להיות סרטון, והיום ציפורני נגד בספייס, שבעברית זה מתרגם לחלל שלילי, כלומר חלק מהציפור נשאר ערום, בלי לק, וזה אחד מסגנונות הציפורניים שאני הכי אוהבת, והעיצוב של היום הוא בהשראת אומנית ציפורניים שאני ממש ממש אוהבת מהאינסטגרם, וזה עיצוב שהיא עשתה שניסיתי כמה שיותר לשחזר אותו. אז אני מתחילה עם שכבת בסיס על כל הציפורניים, ואחרי שהיא מתייבשת אני מורחת שכבה אחת של לק ניוד שקפקף, פשוט בשביל לאחד את הגוון של הציפורן שזה יהיה אחיד ונקי. אם הציפורן שלכן מספיק נקייה אפשר גם לוותר על השלב הזה, אבל בשבילי הוא די הכרחי. ועכשיו אני עוברת בעצם ליצור את העיצוב בעזרת לק שחור ומברשת דקה, אז אני מטפטפת מהלק על הפלטה הזאת שהיא מאוד מאוד נוחה, המלצתי עליה כבר בכמה סרטונים, יש למטה בתיבת המידע לינק, ובעזרת מברשת מאוד מאוד דקה אני מסרטטת לי צורות גיאומטריות. על כל ציפורן אני יוצרת צורה אחרת, אני בעצם מנסה לעבוד בהשראת התמונות המקוריות, אבל אני לא מחכה בדיוק את הצורות שהיא עשתה, אני עושה את הגרסה שלי, מה שאני חושבת שיחמיא לסגנון הציפורניים שלי. הסגנון השולט, כמו שאפשר לראות פה, זה הרבה זיגזגים ומשולשים ממש כמו שלה, והמברשת שאני משתמשת בה, אני אכתוב לכן בתיבת המידע, אבל למי שאין לה סבלנות לקרוא, קוראים לזה פרינסטון 18 אפסים, וקניתי אותה באיזושהי חנות אמנות, אני לא זוכרת, זה מאוד מאוד זול המברשות האלה, זה עולה פחות מ-20 שקלים, ואפשר למצוא את זה בכל מיני חנויות אמנות ברחבי הארץ. השלב השני של העיצוב הזה זה להוסיף את הנצנוץ הכחול כמו שהיה לה, אז אני לא בטוחה במה בדיוק היא השתמשה, אבל לקחתי מהאוסף שלי את מה שהכי קרוב, שזה הלק הזה של ג'ייד, והוא מורכב, מי שמכירה אותו, הוא מורכב משלושה סוגים של נצנצים. יש נצנצים כסופים הולוגרפיים קטנטנים, נצנצים כחולים טיפה יותר גדולים מזה, ונצנצים כסופים מרובעים קצת יותר גדולים. אז אני מנסה כמה שיותר לאסוף את הנצנצים המרובעים ולהדביק אותם על ציפורניים רק על האזור השחור, ואיפה שנשאר לי מקום אני ככה ממלאת עם הנצנצים האחרים היותר קטנים. את הלק המנצנץ אני פחות ממליצה לשים על הפלטה הזאת כמו שאני שמתי, כי אחר כך היה ממש קשה לנקות אותו. לנקות ממנה לק רגיל זה אין בעיה, אבל לק מנצנץ היה קצת יותר קשה, וגם היה לי קצת יותר קשה לראות את הריבועים הכסופים על הרקע של הפלטה הכסופה, אז לאבא מה שהייתי עושה זה מטפטפת ממנו על חתיכת נייר לבן או אפילו נייר צבעוני יותר, כדי שיהיה לי קל גליטרים יבלטו לי ויהיה לי קל לאסוף אותם. אחרי שסיימתי למלא את כל החלק השחור בנצנצים, אני מורחת טופ קוט מבריק לייבוש מהיר על כל העיצוב הזה. בעיניי הציפורן של האגודל יצא הכי יפה, אבל תגידו לי אתן מה דעתכן ומה הכי אהבתן, ובכלל אם אתן מתחברות לעיצובים של נגד וספייס, כי אני יודעת שהרבה לא אוהבים את זה, אבל בעיניי זה הסגנון הכי אופנתי והכי יפה והכי מגניב שיש. זה הכל להפעם, מקווה שנהנתן וניפגש בסרטון הבא. ביי!